במשך רוב ההיסטוריה, בני האדם לא ידעו איזה תפקיד הלב מבצע. למעשה, האיבר הזה בלבל כל כך את ליאונרדו דה וינצ'י, עד שהוא נטש את המחקר עליו. למרות שכולם הרגישו את הלב שלהם פועם, לא תמיד היה ברור מהי מטרת הפעימות. כיום אנחנו יודעים שהלב מזרים דם, אבל העובדה הזאת לא הייתה תמיד ברורה, כי אם הלב נחשף או הוסר, הגוף היה גוסס במהירות. אי אפשר גם לראות דרך כלי הדם. וגם אם זה היה אפשרי, הדם עצמו אטום, ולכן קשה לראות את מסתמי הלב בפעולה. אפילו במאה ה-21, מעט מאוד אנשים בחדרי ניתוח ראו לב בפעולה. חיפושים באינטרנט על תפקוד הלב מובילים למודלים לאנימציות או לתרשימים בסיסיים שלא באמת מראים איך הוא עובד. נראה כאילו מורים ותלמידים קשרו קשר בין מאות שנים, כדי להסכים שאי אפשר להדגים את תפקוד הלב, ולכן אפשר רק לחתוך אותו ולתייג את חלקיו. בצורה זו, תלמידים כנראה לא באמת מבינים איך הוא עובד, אלא רק באופן שטחי. הם לומדים רעיונות כמו שהלב הוא איבר בעל 4 מדורים, או טענות שעלולות להטעות כמו שליונקים יש זרימת דם כפולה, אחת עם דם שזורם לריאות ובחזרה, ואחרת לגוף ובחזרה. במציאות, זרימת הדם אצל היונקים היא בצורת 8. הדם זורם ממשאבה אחת של הלב לריאות, חוזר למשאבה השנייה של הלב, שמזרימה אותו לגוף, ואז חוזר למשאבה הראשונה. זה הבדל חשוב, כי הוא מעיד על 2 צורות שונות לחלוטין. הבלבול הזה גורם לתלמידים רבים לחשוש משיעורי ביולוגיה בנושא הלב, ולחשוב שמדובר בנושא מפחיד שמלא בשמות ובתרשימים מסובכים. רק אלו שלומדים רפואה מבינים לגמרי איך הלב באמת עובד. כאשר הרופאים צופים בתנועת המסתמים של הלב, מתבררים להם התפקודים שלו. אז בואו נדמיין שאתם רופאים ליום אחד. כדי להתחיל נצטרך לב שלם ורענן, מכבש או מחזיר למשל. נטבול את הלב הזה במים, ונראה שהוא לא שואב כשמקבצים אותו ביד. זה בגלל שהמים לא נכנסים ללב בצורה נקייה מספיק כדי שמנגנון הזרימה יעבוד. קל מאוד לפתור את הבעיה הזאת. פשוט מזהים את 2 העליות ומסירים אותן לגמרי עד לחלק העליון של החדרים. כך הלב נראה פחות מסובך, בגלל שלעליות מחוברים מספר ורידים נכנסים, כך שבלי העליות, כלי הדם היחידים הנותרים הם 2 העורקים העיקריים של הלב, אבי העורקים ועורק הריאה, שעולים כמו עמודים לבנים מבין החדרים. זה נראה פשוט מאוד, וכך זה באמת. אם מזרימים מים מהברז לחדר הימני, אפשר גם לחדר השמאלי, אבל זה פחות מרשים. תראו שהמסתם החדרי מנסה להיסגר נגד הזרם הנכנס, והחדר מתנפח במים. לוחצים על החדר, וזרם של מים מתיז החוצה מעורק הריאה. מסתמי עליות החדרים, שנקראים המסתם התלת פסיגי בחדר הימני, והמסתם המיטרלי בחדר השמאלי, נפתחים ונסגרים כמו מצנחים כשמקבצים את החדר בקצב קבוע במים הצלולים. זרימת המים הזו מחקה את זרימת הדם במציאות. המסתמים פועלים ביעילות מושלמת. תוכלו להבחין שהם לא דולפים כלל כשמקבצים את החדרים. לאורך הזמן הם גם נסגרים זה מול זה בשחיקה מינימלית. מה שמסביר איך המנגנון הזה ממשיך לפעול בצורה מושלמת במשך יותר מ2 מיליארד פעימות הלב במשך החיים. כל מי שלומד על הלב יכול להחזיק אותו בידיים, לגרום לו להזרים באמת ולראות את הפעולה מתרחשת. אז הניחו את היד על לבכם והרגישו את הפעימה הקצבית שלו. הבנת אופן הפעולה של המשאבה הפנימית האמינה הזאת מוסיפה ממד חדש לתחושה שמרגישים כשרצים בתחרות, שותים יותר מדי קופאין או מביטים בעיניהם של אהובינו. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולמדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.